תודה רבה על ההזדמנות לדבר עמכם על הנושא הזה. התבקשתי לדבר על גנטיקה, יהדות ורפואה בעשר דקות. אז אני אתחיל אולי באיזושהי התחלה שהיא חשובה לי מאוד להסביר איך מתחילים המחקרים האלו. אז אני גנטיקאי רפואי, אבל אני גם גנטיקאי של אוכלוסיות. מורי ורבי הוא פרופסור קארל סקורצקי, האדם שבעצם הגה את הרעיון הראשון להשתמש בקרומוזום Y בשביל לדון בשאלת הכהנים. ומאוד חשוב לדבר פה על המונח שנקרא self-identity באנגלית, אם תקראו במאמרים, או הזהות העצמית של אדם. איך המחקרים האלו מתחילים? המחקרים האלו מתחילים בזה שפונים לאנשים ושואלים אותם איך אתם מגדירים את עצמכם. כלומר, לוקחים 100 אנשים רנדומליים מהרחוב ושואלים אותם מאיפה אתם, מה הלאום שלכם, מה הדת שלכם. אם הם יהודים, שואלים אותם גם האם אתם ישראל, כהן או לוי, ובעצם מתעדים את התשובות שלהם, והתשובות האלה אינן ניתנות לשינוי. כך האדם מגדיר את עצמו. עכשיו נגיד לוקחים 100 אנשים שהגדירו את עצמם ככהנים או כלוויים, ומשווים אותם ל-100 אנשים רנדומליים מהרחוב, ואומרים, קיימת היפותזה. ההיפותזה במדע היא תמיד היפותזת האפס, אז לדרך השלילה, אנחנו נעשה את זה הפוך שיהיה קל. אנחנו רוצים להגיד פה, האם העובדה שכולם אמרו אני כהן, וזה שם משפחה, אומר שיש להם אב קדמון משותף. הרי אנחנו יודעים שבהרבה מאוד אוכלוסיות מערביות, שם המשפחה עובר מאב לבנו, כשם שכרומוזום Y עובר מאב לבנו. לכן אם ניקח 100 אנשים רנדומליים ברחוב, אנחנו מוצאים שאולי לשניים מתוך 100, סתם לצורך ההמחשה, יהיה עדות לאב קדמון משותף. אם הכהנים אומרים אני כהן, והסיבה לכך היא שיש להם אב קדמון משותף, אנחנו צופים שיותר משתיים עד 100, באופן מובהק סטטיסטי, יהיה להם אב קדמון משותף. במחקר הכהנים ספציפי שכבר הוזכר פה, אפשר גם לדבר על לוויים וכולי, אבל נמשיך את אותו דוגמה, נמצא שכ-50% מהאנשים שאומרים אני שם משפחתי כהן, יש להם אב קדמון משותף. כלומר, יש תימוך לטענה שלהם שכולנו הצאצאים של אותו, של אדם פלוני שחי לפני כמה מאות, כמה אלפי שנים, שהוא האב הקדמון שלנו. כנראה גם הוא קרא לעצמו כהן, אחרת אי אפשר להסביר למה כל צאצאיו שאינם יודעים שהם קשורים אחד לשני הם כהנים, אבל אנחנו לא יודעים מי הוא היה. אז 50% הם כאלה. עוד 20% שייכים לאבא אחר. עוד 10% שייכים לאב שלישי. כך אנחנו מגיעים לכך שבימינו יש מספר שושלות של כהנים, ועוד מספר אנשים עם שם משפחה כהן שאנחנו לא יודעים לחבר אותם לשושלת. כמובן שהעיתונות אומרת, 50% מהכהנים הם צאצאים של כהן, ואז חלק מרחיבים ואומרים של הכהן הגדול. אין לנו הוכחה לזה. אנחנו לא יודעים אם השושלת הדומיננטית היא שושלתו של אברהם, או של מי שלא רוצים ללכת אחורה בשושלות היהודיות, או של כמובן אהרון, הכהן הראשון. אנחנו לא יודעים אם אלו מהשושלות שמוציאות בידי כהנים כיום שייכות לו. אולי כן, אולי זאת אחת קטנה יותר. כעת אנחנו באים והופכים סיבה למסובב. ואנחנו אומרים, עכשיו אנחנו יודעים ש-50% מהכהנים נושאים סט מסוים של מרקרים, של סמנים גנטיים, אסור להגיד גן, גן זה משהו שיש לו פונקציה, ובא מישהו ושואל, האם אני כהן? אז בודקים לו בדיקת DNA, אומרים לו, אינך נופל ב-50% האלה, לכן אתה לא כהן. לא. צריך לחזור להתחלה של המחקר.
ההתחלה של המחקר היא ששואלים את האדם מה הוא חושב שהוא, או מה שהוא, איך הוא מגדיר את עצמו. אם הוא אומר, אני כהן, אני כהן. אז על מה כן אפשר לדבר כרגע? בא אדם ושואל, האם יש לי קשר ליהודים שמגדירים את עצמם ככהנים? זה בעצם מה שהוא שואל, האם אני כהן? אפשר לבדוק את פרופיל ה-DNA של קרומוזום Y שלו, ולהגיד לו, ראה, אתה הכי קרוב ל-100 אנשים שמגדירים היום עצמם ככהנים. אז הוא ישאל, נו, אז אני כהן? נגיד לו, גש לרב אמסלם, הוא יגיד לך אם אתה כהן או לא כהן. עכשיו הוא ישאל אותי עוד שאלה, כי הוא מבין שאני מתחמק, כי זאת שאלה הלכתית, לא מדעית. ישאל אותי, האם אתה מאמין שאב אבותיי היה כהן? אענה לו, בטווח שהסטטיסטיקה מרשה לי, כן, אני מאמין שכן זה היה. האם אני כהן? האם אני יהודי? אני חושב שצריכים טיפה להפריד את זה בין הגנטיקה לבין הפסיקה ההלכתית, ולכן אני לא אכנס את הפסיקה ההלכתית. אני חושב שמבחינת השאלה ההיסטורית, הגיאונאולוגית והניחוש הטוב ביותר, אפשר להגיד משהו כזה, אבל כמובן שבסופו של דבר, אני חושב עדיין שיהדות זה עניין של הגדרה מטאפיזית, ואני חושב שצריך להיות זהירים ולדון בצורה עמוקה, כפי שאני יודע שנעשה, האם סמנים גנטיים יכולים לעזור בפתרון השאלה הזאת. בצורה חדה אני אעבור לרפואה. ואני אנסה לחבר את זה לנושא הגניאולוגי. כרופאים, אנחנו באמת מאמינים שהגנום, או חלקים גדולים של הגנום, יהיו חלק מתיקו הרפואי או מתיקו של כל אדם ככל שהשנים יזוזו קדימה. ולכן לא יהיה מנוס, אלא לאפשר לאנשים להבין גם שאלות הקשורות לאילן היוחסין שלהן מהגנום שלהם. הרי הם יסתכלו על הגנום, ויהיה כתוב בגנום שלהם כל מיני סמנים, כל מיני דברים יהיה כתוב. חלק מהדברים יהיו, האם אני נסע למוטציות של ציסטיק פיברוזיס? חלק מהדברים יהיו גם, האם אני נסע למוטציה שעושה סיכון יתר לסרטן שד? חלק מהשאלות יהיו, האם אני יכול להשתמש בתרופה הזאת, או שהיא תזיק לי או שאני לא אגיב אליה? אבל גם יהיה כתוב בגנום שלהם, בצירוף של מספר מרקרים, משהו על אילן היוחסין שלהם, על המוצא הגיאוגרפי או על העם שלהם. אי אפשר לברוח מהצורך להסביר את האינפורמט, את המידע הזה, שאפשר יהיה לדוג בקלות מהגנום. זה הדבר הכי קל שאפשר לדוג מהגנום. לכן אני חושב שזה חשוב וטוב שיש עיסוק שזה בכל הצדדים השונים. פעם נתנו לי לקרוא עיתון ששמו היה בדד בכל דרכיו דאהו, אני לא יודע אם הוא עוד קיים, אבל אני קיים. אז אני מבין ש... כמובן צריך לדון ולאפשר את השיח הזה. אני חושב שהשיח צריך להיות זהיר. אני חושב שאני כמדען הרבה יותר זהיר שאני עונה. כלומר, אני חושב שלאנשים הרבה יותר קל לשאלה, אני נסע ששושלת מסוימת, אני יהודי. הרבה אנשים היו אומרים, כן, אתה יהודי. לא, אני לא עונה ככה, אני עונה. השושלת שלך היא הכי קרובה לאנשים שמגדירים את עצמם היום כיהודים. מה זה אומר כלפיך? אתה צריך להחליט. האם אני חושב שהיה לך בעבר כנראה חלק או כל אבות אבותיך היו, וכמובן אמותיך, הגדירו את עצמם כיהודים? ככל הנראה כן. אני יודע שזה נשמע קצת זהיר מדי כמדען, אבל האמת המדעית מחייבת אותנו להיות זהירים ולענות בצורה שמבדילה בין האמת הקרה לבין הגדרה של מה שזה עושה. אולי זאת גם תשובה קטנה להבדל שבין בדיקות לאבהות לבין בדיקות שבאות להשפיע על הזהות האישית של אדם. בדיקה של אבהית היא בדיקה בינארית. הוא אבא או הוא לא אבא שלי. בדיקה של שושלות יוחסין אינה בדיקה של 1 ו-0. אני יכול להיות עם שושלת שללא ספק מתאימה לשושלות יהודיות,
אבל להגיד שאני לא יהודי. ופה הזהירות והצורך לחדד את הדברים בצורה, אני חושב, ברורה, ברב שיח בין מקצועות שונים, שכולם שייכים לענפים השונים של המדע, כמובן על גווניו המדויקים והלא מדויקים. תודה רבה, אני מקווה שדיברנו בקצרה על כל שלושת הנושאים.